שאתה יכול לפתור את הדבר ושלא יהיה בו שום חיסרון. שאתה יכול לפתור את הבעיה ושלא יהיה שום חיסרון בפתרון הבעיה. אתה יודע ומרגיש את זה. ובסיבה כלשהי, אז למה שלא תפתור את הבעיה? כן. בדיוק מאותה סיבה שנברא העולם. ומהסיבה כלשהי אתה מחליט לא רוצה לפתור את הבעיה. ככה אני רוצה שתהיה בעיה. האם אתה יכול להגיד, חסר לי שלא פתרתי את הבעיה? לא, אתה יכול לפתור את הבעיה בלב שלם. בלב שלם אתה יכול לפתור את הבעיה ולא יהיה שום חיסרון. עכשיו אני לדוגמה, לא אני, בן אדם וכו' וכו', לדוגמה, אם אתה יודע שאתה יכול בפחות מרגע אחד ללכת לעין שכל, נניח, אז כל פעם, ואין בזה שום חיסרון בעין שכל, כי אין שכל, איך יכול להיות חיסרון? אין חיסרון. ובסיבה כזו או אחרת, למרות שאתה יכול להגיע למקום של משום חיסרון, שזה אומר להיות אלוהים לפני הבריאה, אף על פי שאתה בוחר את ה... אתה בוחר להיות בצמצום, אז אתה לא יכול להרגיש שהצמצום נגיד רצונך. עכשיו, מזווית מסוימת, אתה רוצה להרגיש שזה נגד רצונך. אבל מהיבט מסוים, או מעומק מסוים, אתה לא יכול להרגיש שזה נגד רצונך, כי אתה יודע שמה הבעיה, מה אתה רוצה? אתה לא, אתה באמת לא רוצה את זה, אם אתה לא רוצה את זה, יש לך פתרון, בלי חיסרון. מה הבעיה, לך לפתרון שבלי חיסרון? אם אתה יודע שאתה יכול לפתור... עכשיו, מה השכל שבדבר? תכף אני אחזור לפיל, אבל יש פה שכל, כי אני בעצם מנסה להסביר לך, אנשים אומרים, תקבל את המציאות, או תשנה את המציאות, או שתשנה את המציאות, או שתקבל אותה. ואני אומר לך, שאתה יכול לקבל את המציאות בלב שלם, רק אם אתה יודע שאתה יכול לשנות אותה. אתה תקבל אותה בלב שלם, רק אם אתה תדע שהיא לא נכפית עליך. ואתה תדע שהיא לא נכפית עליך, רק כשאתה תדע שאתה יכול לשנות אותה. זה לא שני אפיקים שונים. זאת אומרת, שאם נגיד עכשיו מרביצים לך, ואתה רוצה לגרום לעצמך לקבל את זה, אתה צריך לשאול את עצמך, אם אני רוצה להפסיק את זה, אני יכול להפסיק את זה? כי אם תגיד לעצמך לא, אז איך תקבל את זה בלב שלם? אתה יכול להגיד, טוב, אני מקבל את זה כי אין לי ברירה, כי משהו. אבל אם אתה רוצה לקבל את זה בלב שלם, אתה צריך לשאול את עצמך, איך אני יכול לשנות את זה? ואם אתה תגיע למסקנה שאתה יכול לשנות את זה, אז או שתשנה את זה, או שתישאר עם זה ולא תתלונן למה זה קורה, כי אתה תגיד, טוב, אני יכול לשנות את זה, אבל לא רוצה לשנות את זה. אבל אם אתה נגיד לדוגמה, תראה שמרביצים לך, אתה תגיד לעצמך איך אני יכול לשנות את זה, ואתה תמצא את הפתרון, ואתה לא תשנה את זה בגלל שיש חיסרון בפתרון, אז עדיין לא יהיה בלב שלם, ותגיד, לא, אני לא באמת יכול לפתור את זה, כי אין לי חיסרון אחר. אבל אם אתה תמצא דרך, איך אני יכול לגרום לבן אדם הזה לא להרביץ לי בדרך כלשהי שאני יכול ליישם אותה ושלא יהיה בזה שום חיסרון, ולמרות שיהיה לך את הדרך איך זה ושלא יהיה שום חיסרון, אף על פי כן אתה תשאיר את המצב הקיים, אז גם ירביצו לך לא יהיה לך רע. אם אתה תהיה מודע לזה באותו רגע, כי תגיד את זה, כי רצון אני בוחר את זה. בוא נחזור לפיל, אני שתמיד את השכל שלו לדבר. אם נגיד, אין פה פיל, ואתה אומר, אני רוצה שיהיה פה פיל ורוד מעופף, נגיד. ורע לך מזה שאין פה פיל ורוד מעופף, נניח. אם היית יודע שאתה יכול, אם אתה רוצה, בפחות מרגע אחד שיהיה פה פיל ורוד מעופף, עכשיו אני מחדד, כל כך יהיה פה פיל ורוד מעופף, עד כדי כך שאתה אפילו לא תדע שלא היה פה קודם. כי אתה יכול להגיד כן, אבל גם אם יהיה פה פיל ורוד, אבל עדיין יהיה לי רע מזה שאני זוכר שלא היה. אתה יכול לשים פה פיל ורוד שאתה אפילו לא תוכל לזכור שלא היה. אתה יכול כאילו שהמציאות תהיה כרצונך מושלמת בפחות מרגע אחד, אז לא היה לך רע מזה שאין פה פיל. או היה לך פחות רע, או היה לך רע אחר, או היה לך רע מסוג אחר. אתה אומר, כן, יש לי פתרון שלם בלב שלם לפתור את הבעיה, אף על פי כן לא פותר אותה. אז זה כבר ברע אחר. עדיין המציאות לא עכשיו. איך זה קשור לעניין שלנו? אני אומר כזה דבר, ברגע שיש מציאות שהיא לא כרצונך, אתה, אם אתה רוצה להגיע למצב, תתרכז טוב טוב, אם אתה רוצה להגיע למצב שבו אתה באמת מקבל את המציאות הזאת בלב שלם, שהמציאות לא כרצונך, אתה חייב למצוא את הדרך שלך לשנות את המציאות. עוד פעם, אתה לא חייב לשנות את המציאות. אתה לא חייב ללכת לשנות את המציאות. לא חייב. אבל אתה חייב, אם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה חייב למצוא את הדרך לשנות את המציאות, שתגיד, אוקיי, אם אני רוצה לשנות את המציאות, אני יודע איך, ואני לא רוצה לשנות. ואז לא יהיה לך רע מזה שהמציאות נגד רצונך. אבל אם אתה במצב שיש מציאות נגד רצונך,
ואתה לא יודע איך לשנות אותה, ואתה אומר, אני לא יכול לשנות אותה, לא יודע איך לשנות אותה, אז איך גם תקבל את המציאות, כי אתה מרגיש שהמציאות נכפת עליך, אתה לא מרגיש שאתה בוחר את המציאות הזאת, אתה מרגיש שהיא נכפת עליך. עכשיו, יש את הפתרון הכללי, שאיך אתה יכול לשנות המציאות, תצמד לאמת, ואז אין שום חיסרון. זה הפתרון הכללי. ויש את הפתרון הפרטי, שגם באופן יחסי יש בעיות שאתה יודע איך אתה יכול לפתור אותן. ויש את הפתרון הכללי של מה הבעיה, אפשר לצמד לאמת ואין שום חיסרון. אבל יש, ובנוסף לזה יש גם פתרונות פרטיים, שמשנים לך טיפה את החוויה, שאם אתה יודע, לא רק שאני יכול לצמד לאמת לפתור את הבעיה, אני גם את הבעיה הזאת, גם בלי לצמד לאמת אני יכול לפתור את הבעיה. אני יכול לפתור את הבעיה באופן רגיל, כי אני יכול לפתור את הבעיה. עכשיו, מה שדיברנו לגבי העניין שלך לצורך העניין, אתה אומר, אני לא יודע אם, אם לפתור את הבעיה או לא לפתור את הבעיה, או משהו כזה. אני אומר, אל תתאמץ לפתור את הבעיה, תתאמץ למצוא את הדרך לפתור את הבעיה. אתה צריך, גם אם אתה אומר, לא רוצה לפתור את הבעיה, אתה חייב לדעת מה הפתרון של הבעיה. צריך לשבת עם עצמך, לשאול את עצמך, אם הייתי רוצה לפתור את הבעיה, איך הייתי פותר אותה, מה הייתי יכול לעשות כדי לפתור את הבעיה? עכשיו, אתה לא חייב ללכת לפתור את הבעיה. יכול להיות, אתה אומר, לא, אני בכלל רוצה את הבעיה הזאת, אני בכלל רוצה את המקום שלה מובילה בה, רוצה את זה. אבל, בשבילך, אתה חייב לגלות את הדרך לפתור את הבעיה, כי רק אז אתה תגלה שזה כרצונך הבעיה. כי אם אתה אומר, לא, אבל אני לא יודע איך לפתור את זה, אז איך תקבל, איך תרגיש שזה כרצונך? זה, אבל אתה... מה אתה מבין? כאילו, הנקודה האחרונה, או בכלל? מה בכלל? כאילו, יש שתי סוגי פתרונות, כאילו. במציאות הזאת רצויה, פתרון אחד זה ללכת לאין זכר, ששם אין שום חיסרון. נכון, אז גם לעשות את זה צריך לדעת, אבל זה, אוקיי. זה אפיק אחד. הדבר השני, זה שיכולת, אם יש בעיה מסוימת, אני יכול לקבל אותה, זאת אומרת, התנאי, מה שאתה אומר, מה שאתה מחדד, מדגיש, שהתנאי לקבל אותה באמת... אחד מהתנאים. למרות שהתנאי הזה הוא מספיק טוב, כל דבר תעשה אותו עד הסוף, אז הוא מספיק טוב. אוקיי. אם אני לא יכול, אם אין לי את היכולת... אם אני לא מרגיש שיש לי את היכולת. אם אני לא מרגיש שיש לי את היכולת... אני לא מרגיש שיש לי את היכולת לשנות את זה. עכשיו, למה אתה לא אמרת אם אני לא מרגיש? למה אמרת אם אין לי את היכולת? כי אתה עצמי נקודת הלכה, שאם יש לך את היכולת, אתה מרגיש את זה. אתה אומר, מה זאת אומרת? מה יכול להיות שיש לי את היכולת ואני לא מרגיש את זה? איך יכול להיות כזה דבר? לא הגיוני. אז אתה אומר, טוב, אם יש לי את היכולת, ואתה בעצם מתכוון למה, אם אני מרגיש שיש לי את היכולת, אבל אתה לא מצליח לראות שיכול להיות מצב שיש לך את היכולת ואתה לא מרגיש שיש לך את היכולת. אבל זה היה נוח. אם אני יש את היכולת, אז יש לי, אם לא, אז לא. אתה הבנת? כן, אוקיי. אבל תדע לך שיכול להיות שיש לך את היכולת, אתה לא מרגיש את זה. אוקיי. אז אם יש... צריך להיות... אם יש לי את היכולת, אם אני מרגיש את היכולת לשנות את זה, בין שאני רוצה לשנות, בין שאני רוצה לשנות, אם אני רוצה להרגיש שלם עם זה,